בראשית, תחילת הדברים, סוף הדברים, איך הדברים בעצם התורה מלמדת אותנו כאן, כמה דברים בעניין של בראשית, שהם למעשה, יש כאן הסבר לכל היקום כולו, לכל ההתחלות, המשך הדברים, לאן שהם התפתחו ואחרי שהם התפתחו. אז קודם כל בראשית זה אומר שיש התחלה לדבר מסוים, לשמיים וארץ. עכשיו, מה זה אומר לגבי מי שהוליד את השמיים ואת הארץ? אז כמו, למעשה יש דבר שהוא לא אינסופי, ברגע שהוא התחיל, הוא לא אינסופי באופן מוחלט, כן? ברגע שהוא התחיל, אז זה אומר שבעצם הוא מתגלה, ודבר שמתגלה, דבר שמתחיל, כשאתה מגדיר אותו בהתחלה, אז הוא גם יסתיים, כי למעשה, אם אתה אומר שתינוק שנולד, אז יש לו הוויה, יש לו מציאות מסוימת, אז ממילא יש לו גבולות, דבר שבעל גבולות של התחלה, אז הוא גם, זה אומר שלמעשה הוא יגיע להמשך, בעל התחלה, אם זה התחלה, אז יש המשך. מה היה לפני ההתחלה? מי שבעצם הוליד את אותו דבר. יכול להיות בעצם למעשה דבר אינסופי, יקום אינסופי, שהוא למעשה הוליד דבר תחילי. עכשיו, אותו דבר ההתחלתי, הוא מגיע לסוף שלו. עוד מעט נסביר את העניין שהדבר האינסופי מוליד את הדבר הסופי. בעצם גם שם צריך להבין כמובן את הדבר הזה. ואותה התחלה, אותה התחלה של תינוק, אותה התחלה של ארץ, כל דבר שהם מולידים אותו, יש לו בעצם סוף, כמו שאמרנו, כיוון שזה דבר אם זה דבר התחיל, אז אתה אומר, רגע, עכשיו קניתי רכב, עכשיו יש לי ארון, עכשיו יש לי ספר, הוא עומד אצלי כך וכך זמן, אני משתמש בו, הוא מתבלה, הוא לא מתבלה. ברגע שיש דבר התחלתי, הוא נתון למעשה לשינויים, הוא נתון לגבולות. עכשיו הוא מגיע, ממילא הוא מגיע גם לסופו, כן? כי אם דבר שיש לו התחלה, יש לו סוף. ומה קורה בסוף? האם דבר שהתחיל, האם הוא יכול להיות סופי ולהגיע למצב אינסופי? שבמצב הסוף שלו הוא יהיה תמיד ככה? ספר שהתבלה. ארון, מכונית, אדם, האם הוא, אדם שמגיע לקיצו, האם הוא הגיע תמיד לקיצו, וזהו, עכשיו הוא יהיה שם מעוין לתמיד? זה גם לא ייתכן, כי ההגדרה שלו הוא כאדם, שיש לו התחלה. אז ממילא, כל דבר שיש לו התחלה, יש לו סוף, ומה קורה אחרי הסוף? מן הסתם יש לו עוד פעם התחלה. כי זה ההוויה שלו, תחילה וסוף, תחילה וסוף. וזה ההוויה של העולם. תחילה וסוף, אז בעצם זה דבר אינסופי. ואז זה גם יכול לעזור לנו להבין שיש דבר אינסופי ביקום כולו, שהוא מנהג את מנהג את אותה התחלה וסוף, וככה יקום בעצם כל פעם מתגלגל בתחילה וסוף. עכשיו, בתוך כל זה, כמו ניקח משחק, כן, אדם, דוגמה טובה, אדם שמשחק איזשהו משחק כדורסל, משחק כדורגל, משחק שחמט, משחק שש בשלום שאני מה, המשחק מתחיל, יש מהלכים מסוימים, אנחנו מגיעים לסוף, מה קורה בסוף, האם אותו משחק הסתיים, אפשר להתחיל אותו שוב? כן, מתחילים את אותו משחק, עוד פעם, משחק אחר, משחק, אבל אותו, באותם עקרונות, אותו משחק ששוחק, בעצם אתה אומר תמיד, רגע, אתה תמיד יכול להגדיר אותו, היה התחלה, היה סוף, היה התחלה, סוף, בוא נראה עוד פעם, אפשר בעצם להגדיר אותו באופן אינסופי, אפשר להתחיל אותו באופן אינסופי, את אותו משחק, ואותו זה שמתחיל את המשחק, חלק, נגיד האדם שמארגן משחק מסוים, הוא בא ואומר, מקבץ סביבו את אותם אלה שרוצים לשחק, כן? והוא מתחיל את המשחק, והוא מסיים את המשחק, והוא יכול גם, הוא למעשה היוזם של המשחק, הוא המניע. וזה בעצם ההתייחסות ליקום כמשחק, שבעצם יש פה חוקיות ונשברת החוקיות, זה השחוק.
זה המשחק שהוא בעצם, כל פעם אנחנו מגדירים חוק במשחק, מגדירים איזשהו חוק למשחק, שבה אנחנו מתנהלים, מתחילה ועד סוף, ואז אנחנו אומרים עוד פעם, בוא נעשה, נשבור עוד פעם, רגע, מה קרה פה? אנחנו רוצים לשחק עוד פעם, כי זה המשחקת לפניו תמיד. במשלי שלמה המלך אומר דבר יסוד מאוד חשוב ביותר, שהתורה משחקת לפני הקדוש ברוך הוא תמיד, כלומר, שכל הזמן יש את המשחק הזה. כל הזמן, והאדם נמצא בתווך, כן, הוא, ויש לו גם השפעה על, על, על הקורות אותו, הוא בעצם מנוהל על ידי אינסוף נעלם, שמנהל אותו, והוא גם כן משפיע על, על דברים אחרים בתוך העולם, ולמעשה אפשר לדבר חשוב מאוד, שהאדם שיוזם את המשחק הוא, הוא מוליד חיים, ומקדם את, את המשחק, עד לרגע שמגיעים לסוף. עכשיו, מה קורה בסוף? אותו אדם, שבעצם נולד מאדם ואדם ואדם, אדם שהוא מודע למשחק, הוא אומר, רגע, בוא עכשיו מוטל עלינו, מה עכשיו מוטל עלינו? לנסות להתחיל את המשחק מההתחלה. לפחות להיות במודעות לזה, איך עושים את זה, איך יוזמים את זה. אז קודם כל, במודעות לדעת, בידי האדם היוזמה לשחק, להתחיל את העולם, לקדם את העולם, וגם בסוף העולם יש בו, כמו שמשחק מתחיל והסתיים ואפשר להתחיל אותו עוד פעם, אז בידי אדם לעשות את זה, כי הוא מונהג על ידי אינסוף, והעולם אינסופי. אז זה יסוד מאוד חשוב להבנת היקום.